ובקיסטן מקוסטה ריקה ורק בשביל לדפוק כפתורים וממקסיקו, ארגנטינה, אורוגוואי ופנמה רק בשביל לדפוק כפתורים. אז נעשה שהיה שני סיפורים לא ארוכים, רק אם אפשר שקט קצת תלמוד בשבילי. סיפור אחד, שני סיפורים כן אמיתיים, ככה אמרו לי בכל זאת, לא הייתי שם. אז אנחנו מספרים לחתן ולכלה ולכולם כמובן, אבל ננצל את ההזדמנויות. יש הזדמנויות שיש לבן אדם בחיים, ואנחנו לא שמים לב לפעמים שאנחנו מהלכים על יהלומים ומרגליות, ימם ולילה, ובקושי אוספים ביחס למה שאפשר לאסוף. לפני 70 שנה באמריקה היה גביר גדול מאוד שהיה קמצן גדול. וקרה מה שקרה והלב שלו נפתח והוא נהיה בעל צדוקה גדול מאוד. וכיוון שכולכם שאלתם את זה עכשיו, מה קרה שהלב שלו נפתח, אני אספר לכם. היה לו פגישה יום אחד באיזה חור באמריקה, במיסיסיפי, עם איזה גביר אחר גדול. הוא לקח מטוס למיסיסיפי, שם לקח אוטו, יש לו 5 שעות נסיעה ועוד 6 שעות פגישה. מתחיל לנסוע, נוסע שעה, שעתיים, אחרי שעתיים האוטו מתחיל להשתעל, פותח מכסה מנוע. כשהיינו צעירים זה די מצוי שכל אדם יודע להחליף, נכון? גם פלאגים, פלטינות, אלמנט של מברקסים. פלטים פלגינות. פלטינה, אלמנט. אז הוא ניסה לפתוח את המכסה מנוע ולתקן מה שצריך לתקן. היה מנוע. יש לו 4 שעות פגישה, עוד 3 שעות נסיעה. מתי הוא מנסה ימינה ושמאלה ולא מצליח. חצי שעה עוברת ויש לו עוד 3.5 שעות פגישה ו3 שעות נסיעה. והזמן מצטמצם, 3:15, 3 שעות פגישה ו3 שעות נסיעה. מנסה עוד כמה דקות, כשעוברים עוד רבע שעה, הוא כבר בפיגור של רבע שעה, אין ברירה. הוא נועל את האוטו ועוצר מונית. הוא אומר לנהג מונית, תקשיב, אתה עושה הכי מהר שאתה יכול למשרד של המפעל הגדול שמה. אני חייב לגשת לפגישה חשובה מאוד, והנהג נוסע. אחרי שעה של נסיעה הוא אומר לעצמו, אוי ואבוי, איזה בושות, כמו שאומרים, פדיחות. מה קרה? באוטו שהוא נעל, הוא השאיר שם את כל הדברים שלו, תיק עם כל המסמכים והכסף. יש לו עליו רק $50. אין מה לעשות, בחזור, הוא יאסוף את התיק, וישלם לו נהג מונית. אבל כרגע אנחנו בפיגור של זמן נהג, יש לנו עוד 2 שעתיים נסיעה, ועוד 1:03, כן, עוד 1:03 בפגישה, אנחנו בפיגור, סע מהר! הנהג נוסע מהר, כשנוסעים מהר זה מאוד מסוכן. היה שם תאונת דרכים קשה מאוד, והנהג מת במקום. והגביר שלנו איבד את ההכרה והשפזו אותו שם באיזה בית חולים, אני יודע, כמו ביקור חולים כזה, איזה חור כזה, שם במיסיסיפי. אין לו שם, אין לו מסמכים, לא יודעים מי הוא בכלל, הוא לא קיים בכלל, לא נעים, נכון? ותלו על הפתק של המיטה שלו פתק, פלוני אלמוני, זה השם שלו, פלוני אלמוני. עוברים 2-3 שבועות, המשפחה שלו מתחילה לבדוק מה קורה עם אבא, היה אמור לחזור ממיסיסיפי. אין איכונים סלולריים בין הצלבות של הישרקארט. צריכים לבדוק איפה הוא, נוסעים למיסיסיפי, משטרה, הצולה, זה זקה, ידידים, שמדידים, מדידים, מנסים למצוא אותו, מוצאים את האוטו שלו, סגור ונעול, ובתוכו כל התיק שלו, ונימנו וגומרו, שכנראה הוא, חטפו אותו שודדים, הוא הגיע כנראה לפגישה עם המון כסף, לקחו אותו עם הכסף, את המסמכים השאירו באוטו, שלא יהיו שום סימני דרך, זרקו אותו באיזה נהר בטח, הוא איננו, כי לקח אותו האלוקים. הם חוזרים בחזרה לניו יורק, ומוחה שהם דימו מעל קולפונים, הספיידים, יושבים שיבה, והוא שוכב במיטה בבית חולים בלי הכרה. אחרי 30, סיימו את 30, הקימים מצבה, וחילקו את הירושה שלו בין כל הילדים, והוא שוכב בלי הכרה בבית החולים. והם אומרים קדיש, לומדים קצת משניות. אבל מה זה? אחרי 6 חודשים הוא מתחיל להתעורר, ולא נעלה אתכם בכל השלבים של השיקום, אבל בכלל לא יהיה שום דבר, איך הולכים, איך מדברים בכלל, צריכים להתחיל איתו מ-ABC, א', ב', מה שנקרא, עד שלאט לאט הוא מתחיל, מצליח להיכנס לנעליים של עצמו. אחרי 8-9 חודשים פתאום הוא אומר לעצמו, אני בכלל לא פלוני אלמוני,
אני אחרי זה לייבה מניו יורק. אני עשיר גדול. מה אני עושה כאן? איך נקרא המקום כאן? אני שואל שם תחת. תגיד אחרינו, בקושי יודע לדבר, תגיד אחרינו, סיסיפי. הוא אחרי, סיסיפי. אז אני נזכר, בטח. פגישה, נסעתי פה לפגישה עם גביר גדול במפעל שמה. ופתאום כל הפלשבקים, כל הזיכרונות מתחילים לנצנץ לו בתוך המוח. מונית, תאונה. אחרי 11 חודשים הוא משתחרר מבית החולים. נותנים לו את הבגדים שלו של פעם. בכיס שלו יש $50. הוא חוזר בחזרה לניו יורק. מגיע לבית שלו בניו יורק. דופק בדלת. מי זה? אבא. אבא איננו. אני אבא. אבא של מי אתה? אבא שלכם, לך מכאן. דופק עוד הפעם. פותחים את הדלת וברגע הראשונה שם טראומה גדולה מאוד, פחד גדול. פתאום בוא אורק ברגלו. הגיע פתאום המתח חי, מה קורה פה, מה הדבר הזה? וברחו אחורה, ואז משא ומתן של כמה רגעים, כמה דקות, התברר מה הסיפור האמיתי, מה היה באמת. וחיבוקים וריקודים ונשיקות וויסקי וודקה עד אור הבוקר, שמחה וששון. אבל לא יאומן קרא אליהו, הילדים החזירו את הירושה לאבא שלהם אפילו. אפילו זה קרה. עברו כמה שבועות, והוא המשיך את העסקים שלו עם מסורת הקמצנות הידועה. עד שיום אחד הוא מגיע לאשתי להתפלל מינכן, והוא נכנס לחדר קפה להכין לעצמו כוס קפה. הוא פתאום מתיישב על הכיסא, כולו רועד. כולו רועד. הוא ראה שם על הקומקום חשמלי מדבקה קטנה. קומקום זה נתרם לעילוי נשמת אבינו לייבה לנשמתו עדן. תפנון בן צדיק ה', אמרתי נכון? בן צדיק ה', איך קוראים? צדיק ב' צדיק ב'. הוא מתיישב לקלל ולחרף. קמצנים! חוליגנים! השארתי להם $50 מיליון? קומקום חשמלי? לא מתביישים? קמצנים! צרי עין! חוליגנים! קומקום חשמלי $50 מיליון? קמצנים! מי חינך אותם ככה? אז הוא אומר לעצמו, מי חינך אותם ככה? אתה חינכת אותם ככה. הם לא זזו מילימטר מבית אבא. הלכו לפי המסורת בדיוק. מה אתה רוצה מהם בכלל? הם בדיוק הלכו כמו שחינכת אותם. מה אתה רוצה מהם בכלל? ואז העיר להערה הזאת שלנו. פתאום לראות את הדברים במבט הכולל, והוא אומר לעצמו, $50 מיליון. אני אגיע תקף לשמיים. אני כבר לא צעיר. שם לא יגידו לי, האם נראה לך הגיוני שהנשמה שלך ירדה עד לעולם הזה? ורק בשביל קומקום חשמלי. האם נראה לך הגיוני שהנשמה שלך יש חצובה תחת כיסא הכבוד ירדה אלפי פרסאות עד לעולם הזה? ורק בשביל קומקום חשמלי. ואז הבין פתאום שמסתובב בעולם עם $50 מיליון שכל אחד מהם יכול להיות לו וילה ענקית בשמיים, והלך בעולם כאן על יהלומים ועל מרגליות, והוא לא שם לב בכלל. אל תפספס את ההזדמנויות שבדרך. אז זה סיפור אחד. סיפור שני יותר קצר, שגם פחות מרתק. יותר מרתק, לא אמרתי כלום, סליחה. סיפור, גם כסיפור אמיתי על ילדי חוכמת הילדים של היהודים בתוניס. היה שר מלך בתוניס שהוא היה אוהב יהודים גדול מאוד. היה לו שר אוצר שונא יהודים שהשם ישמור, אמר שהם שקרנים והם טיפשים והם שכל בכלל, סתם קנו אותך בכמה לוקשים אתה. עד שיום אחד המלך אמר לשר האוצר שלו, תקשיב טוב, אין לי כוח לוויכוחים שלך, צא החוצה, תביא יהודי ונראה אם הוא חכם או טיפש. הוא יוצא החוצה, הוא רואה יהודים, זקן לבן, לא כדאי, זה הימור גדול מדי. נותן לו לעבור הלאה, אבל שם איזה ילד בן 10. אמר לו, בואי, המלך קורא לך. ילד בן 10, מה כבר יכול להיות? המלך הוא מגיע למלך, הוא כולו רואה, המלך אומר לו, אל תדאג, אני לא אעשה לך שום דבר. מאיפה אתה מגיע עכשיו? הוא אומר לו, מהחיידר. מה למדת בחיידר? הוא אומר לו, המלך, אני לא נעים לי להגיד לך, זה מאוד יעליב אותך. הוא אומר לו, תגיד, אני לא יעלב. הוא אומר, אתה כן תעלב, מבטיח לך שאני לא אעשה לך שום דבר. למדנו היום בחיידר,
שיש מלך יותר גדול ממך. ממני? הוא לא כן. מי? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם ב6 ימים. הוא יותר גדול ממך. תגיד לי, ומה הוא עושה ביום השביעי? אמר לו, ביום השביעי הוא שבת. הפסיק את כל המלאכה, כל העולם המתוקן, מושלם. יום השביעי הוא לא עשה שום דבר. זאת אומרת, תגיד לי, אם המלך הגדול הזה עשה את הכל ב6 ימים, מה הוא עושה מאז ועד היום? אז המלך זה לא כמו הסיפור של אמא טרוניטה, זה סיפור של חתן וכלה, אבל זה לא זה, כן? אז הוא אמר לו, אני לא אגיד לך כי זה מאוד יעליב אותך. הוא אמר, תגיד לי, אני מבטיח לך שאני לא אעשה לך שום דבר. הוא אמר לו, מאז ועד היום הוא משפיל גאים ומגביה שפלים. הוא לוקח אנשים עם האף למעלה, עם הכתר הגדול, ומוריד להם את הכתר. לוקח אנשים מהשפטות, ומרים אותם לשפי שמיים. הוא אמר לו, למה אני אמור להיעלב מזה? הוא אמר לו, בגלל שהכיסא שלך לא בטוח. הכיסא שלך, יש מצב שמישהו ייקח אותו ממך. הוא אמר לו, אין דבר כזה, אני פה מלך בלעדי. אין פרקליטות, אין שום דבר, אני פה לבד, נכון? אמר לו, יש דבר כזה, בוא תסביר לי איך. ילד יושב על כיסא, אמר למלך, כבוד המלך, מחילה מכבודך, אבל אתה רוצה, אני אסביר לך, ואתה יכול בבקשה להתקדם עליי 2 צעדים. המלך מתקדם 2 צעדים, המלך מסתכל, אמר לו, אפשר עוד צעד אחד? אמר לו, כן, עוד צעד אחד. המלך מתקדם עוד צעד אחד, הילד הקטנצ'יק הזה, איזה זינוק, מתיישב על הכיסא של המלך, אמר לו, שלום, מה נשמע? הנה. יושב חדש על הכיסא שלך, אתה רואה? זה אפשרי. אמר המלך לשר האוצר, אתה רואה, תראה איזה חוכמה יש לצוצי כזה. תן לו 10 זהובים, שילך הביתה ותפסיק לבלבל את המוח. הם לא טיפשים, חכמים מאוד מאוד מאוד. אבל הילד היהודי אמר למלך, כבוד המלך, סליחה מכבודך, אבל 10 זהובים אני לא חוזר הביתה. זאת אומרת, אתה לא מתבייש. אבא שלך כל השנה לא מרוויח 10 זהובים. מה אתה... ואתה צודק. אבל עכשיו השעה 9 בערב. אני הייתי אמור להיות בשעה 7 בבית. אבא שלי בבית מחכה לי מקל כזה. איפה הייתי 2 שעות? מה אני אגיד לו? הייתי אצל המלך. עוד לפני שאני אסיים את המילה, הוא תשבור עליי את המקל. אז מה, אני אביא לו 10 זהובים? אבא שלי יגיד לי, מלך לא מחלק 10 זהובים. מלך זה 100 זהובים. מה זה 10 זהובים? סיפורי סבתא. ככה אני לא יכול לחזור הביתה. אמר המלך, שר האוצר שלו, תן לו 100 זהובים ותפסיק, תראה שהם חכמים היהודים האלה, תראה את הילד הקטנצ'יק הזה פה. איך אומרים? מפרפר אותנו פה, נכון? עושה לנו פה סיבובים מכל הכיוונים. זה מעשה שהיה. הלך אומרים לחתן ולכלה, יש אנשים שחושבים בקטן, ויש אנשים שחושבים בגדול. יש אנשים שחושבים על 10 זהובים, ויש אנשים שחושבים על מיליונים. יש אנשים שבתפילה שלהם מבקשים רק שהציפורן החודרונית שלהם תפסיק לכאוב להם. יש אנשים שמתפללים כבר על הנכדים שלהם ועל הנינים שלהם, שלא יהיה להם ציפורן חודרונית כבר. לא לחשוב בקטן, לחשוב בגדול. הכי גדול שיכול להיות. אחבו, או אבו, ואחבו, או מה זה, ושולוי, וריוס. לגמרי. ולא לפספס בדרך שום דבר. יש הרבה מה להרוויח. בדרך הזאת שאנחנו נמצאים בשפה עכשיו. בזכות אבות, לא חסר לכם. אז מכאן ואילך, נשאר רק לכם לעשות את התפקיד. פעם אחד הגיע לפופרדיים ואמר לו שהוא רוצה ברכה, אמר לו מה אתה רוצה? אז אמר לו להיות תמיד חכם. אז הפופרדיים עשה ככה פרצופים ככה, כמו שזה בא פעם. הוא אמר לו, אני פעלתי את כל מה שצריך לפעול, נשאר לך רק ללמוד. שמחה